ברוכים הבאים למפגש נוסף במיזם אנשי רוח מקריאים יצירות פרויקט בן יהודה, והפעם פרופסור רחל אליאור בוחרת יצירה נוספת של שולמית הר אבן. רחל, בבקשה. שולמית הר אבן הייתה עיתונאית, סופרת, משוררת, מחזאית, אישה יוצרת רבת השראה. היא נחנה בכישרון מיוחד של הצגה של כל דבר שנראה כמובן מאליו מהזווית ההפוכה שלו. היא רואה מצד אחר. אם היא מספרת על יציאת מצרים, היא מספרת על הנכבשים, נאמר על הגבעונים או האמורים או הכנענים, ולא על בני ישראל. כשהיא רוצה לספר על בית ספר המשותף, היא מספרת לא מזווית הראייה של הילדים הישראלים בלבד, אלא גם של ילדים שבאים כעולים חדשים, כפליטים, כיתומים. היא תמיד מביאה בחשבון את כל הקשת האנושית, לא רק את אלה שקרובים לה או מובנים מאליהם, אלא גם כאלה שנמצאים בשוליים, נשכחים, מרגישים נעלבים, מרגישים שנעשה להם עוול גדול. היא נושאת את קולם בצורה מורכבת. אחד הרגעים הקשים ביותר בתולדותינו היה נובמבר 1995. יצחק רבין נרצח לתדהמת כל הנוגעים בדבר. היא כתבה, שולמית הר אבן, מאמר שקוראים לו משיח או כנסת, כחודש לאחר הרצח. אני רוצה לקרוא אותו. כאשר אנחנו אומרים משיח או כנסת, לא אמרנו בזאת דת נגד מדינה, ולא אמרנו הלכה נגד דמוקרטיה. אני יודעת שגם קולות כאלה נשמעו באחרונה. אין סתירה הכרחית בין דת לבין מדינה. יש רק שאלה של ארגון המסגרת, חלוקה ברורה מי עושה מה. וגם אין סתירה עקרונית בין הלכה ודמוקרטיה, מפני ששתיהן מקבלות עליהן את עקרונות החוק ואת העקרונות הבסיסיים של מוסר חברתי. יש בהלכה די והותר אפשרויות לחיות עם חוק המדינה. והתרגום מחוק להלכה ומהלכה לחוק איננו תרגום קשה. אפשר למשל לחנות את החוקים המתקבלים בכנסת בשם תקנת הקהל, ועל פי ההלכה זו תקנה מחייבת. הלכה יכולה לחיות עם דמוקרטיה, ודמוקרטיה יכולה לחיות עם הלכה, כאשר קיימת מטרה משותפת של תיקון עולם ונוהג מוסרי, והיו דברים מעולם. באוגוסט 1939, אחרי פרסום הספר הלבן, כאשר ארגוני הימין בארץ פתחו בשורה של מעשי טרור נגד האנגלים, ערבים ויהודים, יצא קונטרס בשם נגד הטרור, קובץ מאמרים שכאילו נכתב אתמול, וחתומים עליו כל המי ומי ביישוב אז, למין הרבנים הראשיים, גרשום שלום, עגנון, אביגדור המאירי, ועד יעקב ריפטין, איש השומר הצעיר. זה אבא שלה. עיקר המסר הוא שלא תרצח אינו ניתן לפירושים והוא צו מוחלט. מה שמדהים בקונטרס הזה הוא מספר הרבנים החתומים עליו, גם פועלי אגודת ישראל, מקיר לקיר, והרבנים הראשיים הרצוג ועוזיאל אומרים במפורש, חלילה וחלילה, לשום אדם מישראל, אפילו לעלות על ליבו, מחשבת פיגול של נקם בלי משפט. אז איפה? איפה הם הרבנים האלה? למה כבר לא שומעים אותם? הקונטרס הזה מהווה עדות להסכמה לאומית רחבה ביותר, נגד כל פעולת טרור שהיא, בין נגד היהודים, בין נגד ערבים ואחרים, בלי שום הבדלה, וזאת הייתה חכמים ומורי הלכה. שונים פני הדברים כאשר מדובר בניגוד בין משיח לבין כנסת. זה הניגוד האמיתי וזו הסתירה האמיתית, מפני שהדבר הראשון שהתפיסה המשיחית מבטאת אותו, הוא עקרון המשפט ושלטון החוק. אם אכן אנחנו מצויים בימות המשיח, ראשית צמיחת גאולתנו, מששת הימים ואילך, קרה כנס נסתר. עם ישראל נתקדש קדושה יתרה, הארץ נתקדשה קדושה יתרה. דרך אגב, מה שקרוי ארץ ישראל השלמה, הוא ארץ ישראל בגבולות המנדט הבריטי. גבול שאין בו שום קדושה מיוחדת, אבל נניח לזה. העיקר הוא קדוש הוא מעבר לטוב ולרע, מעבר למוסר. מעבר לתחושת חטא, ובעצם הוא פטור מהתנהגות יהודית ואנושית נורמטיבית. ואם עם ישראל קדוש, כי אז הגויים אינם קדושים, ולא צריך חל עליהם בכלל, להפך, זו מצווה להרוג גויים, בא לכתב בשפתיי. על הרקע הזה צמח ארגון הטרור היהודי.
ואותו גולדשטיין, כאילו עשה דבר שעוזר למשיח להגיע, בעיטה אחישנה. לעומת, היינו עדים לכך שאנשי ארגון הטרור, מי שנתפסו, הודו מהר מאוד במעשיהם בפני חוקרי המשטרה והשבת, כי גם החוקר היהודי קדוש, וגם הוא חלק מהתוכנית האלוהית הגדולה. במצב כזה אין חוק ואין משפט. ודאי לא חוק השווה לכל אזרח. וגם ההלכה מתפרשת על פי רצונו של רב כזה או אחר, כיוון שהתחלת דגאולה מבטלת את החוק. אגב, הקונטרס משנת 39 הוא איזה התחלת דפורענותה, כלומר התחלה של פורענות. רבין לא נרצח כתוצאה של הליך חוקי כזה או אחר. לא דין תורה ולא דין חילוני. יצחק רבין נרצח בלי שיתקיים הליך משפטי מסוג שהוא, גם לא סנהדרין. האיש לא נתבע, לא הושמע כתב אישום, לא הייתה סנגוריה, לא נחקרו עדים, לא היה ערעור להרכאה גבוהה יותר, לא ישב בדין בכלל. אדם אחד או אדם פלוס, בהתייעצות עם אחר או אחר פלוס, הוציא עליו חוזה, החליט שהוא התובע, השופט והתליין בגלגול אחד, ורצח נפש. לדידו, ראש הממשלה פשוט הפריע להליך המשיחי, ולכן יש לסלקו מהדרך. ואשר לחוק, מה זה חוק לעומת פעמי משיח? התפיסה המשיחית הזאת איננה נחלתו של כל הציבור הדתי. היא שייכת לחלק ממנו. אותו חלק שגדל באופוריה המשיחית של מרכז הרב. ועדיין קשה לו להבין שהמשיח לא בא ולא טלפן, ואולי בכלל יש כאן גאולה כמעה כמעה בהסך הדעת ולא זבנג וגמרנו. ואולי בכלל צדק הרמב״ם כאשר אסר בכלל לחשב קיצין ואמר שימות המשיח הוא העולם הזה, ועולם כמנהגו נוהג, אלא שמלכות תחזור לישראל. אל יעלה על הלב שבימות המשיח ייבטל דבר ממנהגו של עולם, ואליהו המבשר, איננו בא לטמא הטהור ולא לטהר הטמא, אלא לשים שלום בעולם. יש בינינו ציבור של אנשים שאינו מקבל את הפרס של הרמב״ם, והוא סבור שצריך לעזור קצת למשיח, וכאן מתחילה הסטייה לא רק מהיהדות, אלא מעצם שפיות הדעת. איך יכול להיות דין מוסר למי שמייצג את הרוב? ובוודאי את השלטון, למי בדיוק הוא מוסר? איך אפשר לדבר על דין רודף? מצב של סכנה מיידית ודחיפות מיידית, כאשר לשיטתם, ואני אומרת כאן דבר מקברי, לא הייתה שום דחיפות, ואפשר היה כביכול לבצע את המעשה הזה גם בעוד חודש-חודשיים. כאן האלמנט של רודף וסכין תלופה בידו. אבל נניח לשיגעון המשיחי ונחזור אלינו. מדוע כל כך חשוב שלטון החוק, ובעיקר בארץ כמו שלנו? מפני שהארץ הזאת היא ארץ הגירה, או עלייה אם נרצה. יש בה 70 לשון ו-770 נורמות של התנהגות חברתית. יש בה יהודים וערבים ודרוזים ואחרים. יש בה אנשים שבאו מרקע דמוקרטי, ואנשים שבאו ממקום טוטליטרי או פונדמנטליסטי. אנשים שהעיקר אצלם משפחה או חמולה, ואנשים שלוחמים על זכויות הפרט. ואנשים שהשוחד הוא אצלם חלק מאורח החיים. ואני מסכימה שהשוחד הוא הרבה יותר שוויוני מפרוטקציה למשל, אבל גם לזה יש גבולות. ויש שמצדיקים רצח מפאת כבוד המשפחה, ואם לא יהיה כאן משפט אחד לכל, לאזרח ולגר ולתושב, דם יישפך ברחובות, וזו לא גוזמה. בלי חוק לא תהיה כאן חברה, ולא יהיה ארגון חברתי, ולא תהיה מדינה. ומי שאינו מקבל עליו את שלטון החוק ועושה מעשים המנוגדים לחוק, אסור לנהוג בו ברחמים. פעם שואל מישהו לתומו או לא כל כך לתומו, מהו גבול הציות לחוק? ומה צריך לעשות אם הממשלה מעבירה בכנסת חוק בלתי דמוקרטי, כגון טרנספר? לאלה התשובה היא שבדיוק לשם כך קיים הבגץ שאיננו פוליטי. ואצלנו השופטים אינם מינוי פוליטי, בניגוד להרבה דמוקרטיות אחרות. והבגץ רשאי ויכול לבטל כאף רדי ארעה את החלטת הכנסת, אם ימצא שהיא נוגדת חוק יסוד, למשל את חוק כבוד האדם וחירותו. זה הנכס הגדול שיש לנו, בית משפט שיכול לרסן את השלטון, ולכן רק הפוליטיזציה של בית המשפט משחררת אדם מן החובה לציית לחוק, כי אם מישהו ימנה את משה לוינגר לנשיא בית הדין העליון, או את בני אלון ואת נדיה מטר לשופטת מחוזית, אז נדע שכל המערכת הדמוקרטית קרסה.
אגף פוליטיזציה של בתי המשפט היא בדיוק מה שהיטלר עשה עם עלייתו לשלטון. הוא נבחר באורח דמוקרטי, אם כי לא ברוב, אלא הצליח להרכיב קואליציה. ומאותו רגע דאג להסיר ממשרותיהם את כל בעלי המשרות בממשל, בבתי המשפט, באליטות, במערכת החינוך, במערכות העיתונים, והכניס לשם את אנשיו במפלגה הנאצית. וכאן בדיוק התרחשה דמוקרטיה, כאשר כל מערכת הייצורים והאיזונים נהרסה בתוך זמן קצר. וחלק ממנה אפילו עשה זאת בחדווה. לא הבחירה הדמוקרטית היא שגרמה למה שהרה בגרמניה הנאצית, אלא הרס המערכת. כמה חודשים אחרי שהיטלר עלה לשלטון, כבר איש בגרמניה לא יכול היה לתבוע אותו בפני בגץ או כל מערכת משפטית אחרת, כי כבר ישב שם איש שלו. גם אי אפשר היה להביע דעה בעיתון או בהפגנה. אני רוצה לחזור לנושא הרבנים. לכל אורך ההיסטוריה היהודית, נהנו הרבנים ממעמדם מפני שהיו מלומדים, ומפני שרב נחשב לאישיות מוסרית במיוחד. קצת מוזר לראות איך העניין הזה ידרדר היום, באורך פרדוקסלי, ברגע בו ניתנה סמכות יתר לרבנים, ויש בתוכנו ציבור שאכן נתן סמכות יתר לרבנים שלו, מאותו רגע עבד כאן היסוד של מוסר אישי. כשנתגלה ארגון הטרור היהודי, מי שנתן את הדין היו אלה שביצעו בפועל. הרבנים שנתנו את ברכתם התחמקו. כך גם היום, כאשר שומעים את הפחדנות הזאת שלא אמרתי, לא עשיתי, פרשו אותי לא נכון, מחוץ להקשר, ואיש אינו מתייצב ואומר, נכון, אמרתי, חטאתי, אביתי, שגיתי, יש כאן איזו קריסה מוסרית. מי שלא חשב שלרצוח ערבים זה חטא, שהפקעת אדמות זה חטא, היום איננו חושב שלשקר מערכת המשפט זה חטא. אומרים שצריך אחדות בעם, צריך ללכד את השורות, יפה מאוד. אני רק מבקשת להזכיר כאן שנרצח ראש מדינה ולא ראש היהודים בעולם, ודאי לא ראש גלותה. לכן אם מדבר בסולחה כללית, פנימית בין יהודים, אין לי מה לחפש בה, מפני שהדברים רק יחזרו על עצמם שוב ושוב. אם מדובר באחדות על בסיס של ציות גמור לחוק, שוויון כל האזרחים בפני החוק, יש על מה לדבר. לכן כאשר מקיימים מפגשים, אני אישית הייתי שואלת רק שאלת קודם. רבותיי, האם אתם מכירים בשלטון החוק בישראל או לא? ואם התשובה היא לא, או שהיא מתחמקת כדרך הימים האלה, אלה בדיוק האנשים שאיתם מעולם לא היה על מה לדבר, ואין לי גם היום. ואלה האנשים שאנחנו חייבים לבודד ולהשאיר מחוץ לכל הסכמה לאומית או חברתית, מחוץ לכל דיון פוליטי, כי רשע זה לא כאן, ופשע זה לא כאן, ואם הברירה היא משיח או כנסת, אנחנו אומרים כנסת, וכאן יהיה דין ותהיה אמת ויהיה שלום כאן ועכשיו. דברים שאמרה שולמית הר-אבן בכנס שלום עכשיו, במלאת 30 יום לרצח ראש הממשלה יצחק רבין.